שלום לכם צופים יקרים. במשנה באבות אומר התנא, שמעון הצדיק אומר, על שלושה דברים העולם עומד, על התורה, על העבודה ועל גמילות חסדים. התורה זה לימוד התורה הקדושה. העבודה, בעבר זה היה עבודת הקורבנות, והיום זו עבודת התפילה או עבודת המצוות. וגמילות חסדים זה החסד שאדם עושה עם סובביו, עם קרוביו. אנחנו נעמוד מעט על העניין האמצעי, העניין העבודה. איזוהי עבודה שבלב, אומרים חז"ל, זו תפילה שעולה למעלה. שואלים חז"ל שאלה במסכת ברכות, בתלמוד הבבלי, מהו קירום זולות לבני אדם? זה מילים שכתובות בספר תהילים הקדוש. קירום זולות לבני אדם. אומרים חז"ל, אלו דברים שעומדים ברומו של עולם. קירום, ברומו של עולם. ובני אדם זולות, מזלזלים בהם, וזו תפילה שעולה למעלה. תפילה זה כוח אדיר, כוח חזק ביותר, כוח שאדם יכול לקבל את משאלות ליבו במהרה. ייתכן שאמור לקבל דבר מסוים, והתפילה מעכבת. זה הנושא שלנו בעזרת השם. ננסה מעט לבטא את הדברים, אולי למצוא נקודת אור לחיינו, אבל נפתח בספר דברים, בחומש דברים, בפרשת ויתחנן. הפסוק אומר כך, ויתחנן אל השם בעת ההיא למור. משה רבנו, אחר 40 שנה במדבר, עם ישראל עומד להיכנס לארץ. אחר מלחמת גוג וסיחון, אומר משה, אולי הקדוש ברוך הוא יבטל את הגזרה שהוא גזר עליי לא להיכנס לארץ בגלל המעשה של מי מריבה שיקו את הסלע. מתחיל להתפלל לפני הקדוש ברוך הוא, ויתחנן, זה כוח עצום של תפילה. אומר משה רבנו כך, השם אלוהים, אתה אכילות להראות את עבדך, את גודלך ואת ידך החזקה, אשר מי אל בשמיים ובארץ אשר יעשה כמעשיך וגבורותיך. משבח משה רבנו את בורא עולם ומבקש, אברנה, אין נא אלא לשון בקשה, אברנה ואראה את הארץ הטובה. ריבונו של עולם, תן לי להיכנס לארץ, אשר בעבר הירדן, ההר הטוב הזה והלבנון, את בית המקדש. ואז אומרת התורה, והתעבר השם בי למענכם. הכוונה הוא משה רבנו כביכול מוכיח את העם, אני בגללכם לא נכנס לארץ, ולא שמע אליי, ויאמר השם אליי, רב לך. מה זה רב לך? משה רבנו, אומרים חז"ל, עומד ומתפלל, תקטו תפילות, תף זה 400, קוף זה 100, תת זה 9, וו זה 6. 515 תפילות משה מתפלל. המלאכים בשמיים בכל יום, אומרים חז"ל, מתפללים 515 תפילות כל מלאך. משה רבנו מתפלל כתפילת המלאכים. והתפילות של משה רבנו עולות, וכל תפילה עולה ובצורה חזקה ביותר. מבקש בכל עוז ותעצומות. אומר הקדוש ברוך הוא, לסגור את הרקיעים מפני תפילתו של משה. יש 7 רקיעים, לסגור אותם. אבל שום דבר לא עוצר. התפילות של משה רבנו עולות כמו חרבות, פורצות את כל הגדרים, את הכל, ועולה תחת כיסא הכבוד. עד התפילה של נקראת 515. כשהגיע משה רבנו ל-515, אמר לו הקדוש ברוך הוא, רב לך, רב, עד כאן, אל תתפלל אליי עוד בדבר הזה. למה רב לך? אילו משה רבנו היה מתפלל עוד תפילה אחת, היה הקדוש ברוך הוא חייב לתת לו להיכנס לארץ. היות שלכל ישועה שאדם צריך, יש סך של תפילות. ברגע שהוא ממלא את הסך של התפילות, מתקבל את תפילתו. הסך של תפילות של משה רבנו להיכנס לארץ 516. 515 תפילות הוא התפלל כבר. אמר לו הקדוש ברוך הוא, רב לך, עד כאן אתה לא יכול להתפלל עוד תפילה אחת. שאם היא תתפלל, היה חייב לתת לך להיכנס לארץ. ובאמת, למה משה רבנו לא נכנס לארץ? איזה תפילות היו לו? אמר, ריבונו של עולם, אני אכנס דרך מערה. אמר לו, אי אפשר. תעשה אותי כציפור ערוף לתוך הארץ. אי אפשר. אני אהיה עבדו של יהושע. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, זה לא כמו כבוד, זה לא לכבודך. אז למה לא רצה לתת לו להיכנס לארץ? אילו משה רבנו היה נכנס לארץ, הוא היה צריך לבנות את בית המקדש. את הלבנון, את הערה הזה. אם היה נכנס, הוא היה בונה את בית המקדש. ובדומה לדוד המלך, משה רבנו ודוד המלך, כל מה שהם בונים זה נצח, זה לא יחרב לעולם. טוב הדבר שהוא לא יחרב, שבית המקדש יעמוד לעד, אלא גלוי וידוע לפני בורא עולם. שבית המקדש יצטרך להיות חרב, בזמן בית המקדש הראשון, שעם ישראל עבר על אותם עוונות קשים, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. היה אפשרות לפני הקדוש ברוך הוא, או בית המקדש להחריב אותו, או עם ישראל, חס ושלום.
אמר הקדוש ברוך הוא, אני מחריב את ביתי, אני משאיר את בניי בחיים. ואילו משה רבנו היה בונה את בית המקדש, הוא עומד נצח, אי אפשר להחריב אותו, אז זה רק עם ישראל. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה לא יכול להיכנס לארץ. שאם תיכנס לארץ, אתה בונה את בית הבחירה. ואם אתה בונה, הוא לא יחרב, ואז חס ושלום עם ישראל, אתה לא תיכנס. אבל, אומר רשי, אמר לו הקדוש ברוך הוא, רב לך, אומר רשי, רב לך, דע לך, רב לך, שכר גדול מאוד מובטח לך, לעתיד לבוא לגן עדן שלך, משה רבנו. שאם משה חשש ורצה כל כך להיכנס לארץ וחשש שהוא לא יקבל את השכר, יש מצוות שאפשר לקיים אותם רק בארץ ישראל. כגון ישוב ארץ ישראל, אדם שנמצא בארץ ישראל, לא יוצא לחוץ לארץ, כל רגע ורגע יש לו מצוות עשה של ישוב ארץ ישראל. הוא נמצא בארץ כל רגע ורגע הוא מקיים מצווה, משה רבנו היה חפץ לקיים את המצוות הללו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, רב לך, אל דאג. אל תדאג, יש לך שכר גדול מובטח לעתיד לבוא. והנה כך היה. אומר הרמב"ן שאלה, שואל שאלה חזקה ביותר, זה בספרים הנפלאים של הרב לוגסי, הוא מביא את הדבר הנפלא הזה. משה רבנו, למה היה כבד פה ולשון? הוא היה מגמגם. את כל אותיות מסוימות של הלשון לא יכל להגיד. למה היה כבד פה ולשון משה רבנו? עם ישראל צריך מנהיג שהוא יהיה כבד פה ולשון, כשמשה רבנו הולך לפרעה, והולך ומדבר איתו. מי היה מדבר? מי היה מתורגמן? אהרון. וכי משה היה לפני השכינה 40 יום ולילה, לא יכל לרפא אותו הקדוש ברוך הוא, שמשה רבנו לא יהיה מגמגם. ולמה היה מגמגם? בגיל 3, ידוע שמשה היה גדל בביתו של פרעה. יום אחד ראו החכמים של פרעה, בהצטגננות שלהם, שמשה ייקח לפרעה את כל המלכות, את כל הממלכה שם, יכבוש אותו ויפיל אותו במים. אמרו את זה לפרעה. אמר להם, זה הילד הזה? אמרו לו, כן. בוא נעשה ניסיון אם הוא חכם או לא. מה עשו? הביאו שתי קערות. קערה אחת מלאה גחלים לוהטות, וקערה אחת מלאה כל מיני דברי זהב ומרגליות. הגישו לפני משה הקטן, ומשה ישב על הברכיים של פרעה. ואז היות שמשה היה חכם, ישר הוא הושיט את היד לאן? לקערה של הזהב והמרגליות. בא המלאך גבריאל, הסיט את ידו, ונתן לו לגוע בגחלים, איך שנכוותה ידו, הוא הכניס אותה ללשון, נכוותה לשונו, ומאז הוא היה כבד פה ולשון. ויש אומרים עוד סיבה. כשמשה רבנו נולד, הוא נולד בידוע, הוא נולד אצל אמו, אבל אצל יוכבת אמו, אבל יוכבת לקחה אותו ושמה אותו בעריסה, ולאחר מכן שמו אותו ביאור, ובתיה בת פרעה קיבלה את משה. והוא היה תינוק, והיא לא יכלה להעניק אותו. מה היא עשתה? לקחה אותו לאימהות מצריות שיניקו אותו. ומשה טיפת חלב נגע בלשונו, ופה שעתיד לדבר עם השכינה בער סיני. אמר לו הקדוש ברוך הוא, של נעליך, מעל רגליך, כי המקום אשר אתה אומר כאן זה אדמת קודש. פה שעתיד לדבר עם השכינה, לא יכול להיות שהפה שלו ישתה מחלב של מצרית. מה עשה הקדוש ברוך הוא? נכוותה לשונו וכך התנקה מכל החלב של המצרית שהוא שתה באותו זמן. זה אותה עם אחד. והנה משה רבנו עומד תקטות תפילות, עוד תפילה אחת. שואל הרמב"ן שאלה, הרמב"ן זה רמבנו משה בן נחמן, אחד המקובלים הגדולים, לפני כ-700 שנה יש הרמב"ן על התורה, חיבור נפלא על התורה. הרמב"ן שואל שאלה, למה היה משה רבנו צריך להיות כבד פה ולשון? לא יכל להתפלל, ריבונו של עולם, תרפא אותי? אומר הרמב"ן, אילו משה רבנו היה מתפלל תפילה אחת, ריבונו של עולם, תרפא אותי? היה מתרפא. לא התפלל. הוא לא התפלל, היות שלכל ישועה צריכה להיות בקשה תפילה. לפעמים אדם מגיע לו דבר, הוא משתוקק, הוא מתאווה, הוא מתאמץ בכל מיני עניינים ודרכים להשיג אותו, והוא שוכח להתפלל. הוא שוכח להתפלל, וקרוב השם לכל קוריו, לכל אשר יקראו באמת. ולב נשבר ונתקע, אלוהים לא תבזה, והקדוש ברוך הוא חפץ בתפילתנו. תפילה להליך יעטוב לפני השם ישפוך שיחו. אתם שומעים סופים יקרים? הקדוש ברוך הוא מתאווה לתפילה שלנו. ייתכן ידידי שמגיע לך דבר מסוים. אתה רוצה, אתה מתאמץ. כל כך, חפץ בו. וייתכן שאם תתפלל, תקבל אותו. לכל ישועה יש סך של תפילות, ואם לא תתפלל או מישהו אחר יתפלל עליך, לפעמים לא תקבל. צריך תפילה, כך אומר הרמב"ן, אילו משה רבנו היה מתפלל, היה מתרפא, הוא לא התפלל פשוט, לכן הוא לא התרפא. לכן הוא היה כבד פה ולשון. והנה כך הדבר, נעמוד מעט על הדברים.
כשם שהקדמתי, שואלים חז"ל, מהו קירום זולות לבני אדם? אלה דברים שעומדים ברומו של עולם, ובני אדם מזלזלים בהם, וזו תפילה שעולה למעלה. היא עולה לפני תחת כיסא הכבוד. פלא פלאים, כמה אדם יכול להשיג בזכות תפילה. אומרים חז"ל במסכת ברכות, בתלמוד הבבלי, ארבעה דברים צריכים חיזוק. מה הם ארבעה דברים הללו? תורה, תפילה, דרך ארץ ומעשים טובים. רש"י, כידוע אצל רש"י, אין עוד אחת מיותרת. רש"י מעריך בהסברו. מה זה צריכים חיזוק? שיתחזק אדם בהם תמיד בכל כוחו. שימו לב, שש תיבות רש"י מבאר את הדבר צריכים חיזוק. שיתחזק אדם תמיד בהם בכל כוחו. להתפלל בכוונה צריך חיזוק. אין שום ספק. צריך חיזוק להתפלל. יום אחד נכנס לאחד האדמו"רים חסיד. אדמו"ר זה ראשי תיבות אדוננו, מורנו ורבנו. בדרך כלל, בקהל החסידים יש לכל חסידות אדמו"ר. זה הרבי שלהם. כדי להיכנס לאותו אדמו"ר בירושלים שעליו אנחנו מדברים, היה צריך להזמין תור חצי שנה מראש. משום שעבודת הקודש של הרבי כל היום עובד, נשאיר להזמין זמן קצר לקבלת קהל, אז כל חסיד שהיה צריך להיכנס פעם בחצי שנה. והנה אותו חסיד באותו יום היה צריך להיכנס לרבי. מה הוא עשה? ישר השכם בבוקר הלך לטבול במקווה טהרה. מקווה טהרה. אומר הבעל שם טוב, מי שהולך לטבול במקווה טהרה לאיש, הולך לטבול, זה כמו תענית יום אחד. פלא פלאים, זה מנקה אותו, מתאר אותו, מקדש אותו. והנה, הלך לטבול במקווה, לאחר מכן הלך ולבש את הכיתל. דרך אגב, יש מצווה וזכות גדולה לטבול לכבוד שבת קודש. יש כאלה שהולכים למקווה המקומי, בכל עיר ועיר יש מקווה, הולכים למקווה, ערב שבת, מתקלחים שם, טובלים במקווה, טוב לטבול שבע טבילות לכבוד שבת קודש, נכנסים לתוך שבת עם אור גדול מאוד. והנה, זה לא חובה, זה זכות. אותו חסיד טבל, ואז לאחר מכן לבש את הבגדים שלו, את הכיתל, איך שנכנס לרבי, קוראים בשמו, הוא נכנס פנימה. איך שהוא נכנס, האדמו"ר היה כבר מאוד זקן. הוא ראה את החסיד הזה, מה הוא עשה? הוא קם, מלוא קומתו. החסיד הזה נבהל, מה הרבי קם בשבילי? ישר התקדם אליו, מחבק אותו, מביא אותו בחביבות, משיב אותו מולו, מסתובב, יושב מולו. החסיד מתרגש, מה הרבי כל זה עושה בשבילי? הוא יושב, אומר לו האדמו"ר, אתה בטח מתפלא למה אני מכבד אותך. אמר לו, כן, כן. אומר לו, אני יודע הכל עליך. מה הוא יודע עליי? אמר לו, אני יודע שהתפילות שלך עושות רושם בשמיים, מגינות על עם ישראל. אומר לו, הרב, אני שמי משה בן זה, אולי הרב טועה בי. אמר לו, לא, אני לא יודע מה, לא חס ושלום, ודאי שהרבי יודע מה הוא אומר. אבל אולי הרבי, אני התפילות שלי, אמר לו, אני יודע שהתפילות שלך עושות רושם בשמיים, מגינות על ישראל. אז החסיד היה יודע שהתפילות שלו לא כל כך. אמר לו, אולי הרבי חושב שאני, אמר לו, אני לא יודע מה, אמר לו, לא, אני אראה לך. מה עשה הרבי? הוא לקח סידור, אמר לו, אתה מתפלל כל יום? אמר לו, ודאי, שחרית, מנחה וערבית במניין. פתח סידור, אמר לו, את הברכה הזאת אתה אומר, למינים ולמלשינים אל תהי תקווה. אמר לו, ודאי. וכל הזדים כרגע יובדו, וכל אויביך וכל שונאיך מהרה יקרתו, ומלכות הרשעה מהרה תעקר ותשבר ותחלם ותכניעם במהרה בימינו. אתה אומר את זה? אמר לו, כן. אז למה אתה אומר שאתה לא מגן על עם ישראל? תראה מה אתה אומר. כל מלכות הרשעה תעקר מהעולם, אתה במילים שלך אומר את זה. רצה להגיד לו הרבה, אתה בא אליי לבקש שאני יעתיר למענך, יבקש מהקדוש ברוך הוא בשבילך, ואתה שוכח שאתה יכול לפנות לבורא עולם ישירות, שיחה ישירה לבורא עולם, אתה בפיך. אין ישראל כוחם אלא בפיהם. הכל, כל יעקב, זה הכוח, זה העוצמה של היהודי. זה העוצמה של בת ישראל הצדיקה, שאפשר לפנות לבורא עולם בתפילה. רק תפילה אליך אשא, אבי שבשמיים, בכל עת. וזה לא רק בתוך התפילה, דרך הסידור. גם לשים את היד על המזוזה ולהתפלל לבורא עולם. אפשר בלילה לפתוח את החלון ולהגיד ריבונו של עולם, לבקש, לדבר איתו. והקדוש ברוך הוא שומע אותנו, רק שזה יהיה מעומק הדליבה, מעומק הלב, שנאמר קרוב השם לכל קוראיו, למי? לכל אשר יקראו באמת. מעומק הלב, זו תפילה שעולה למעלה. פלא פלאים, בזמנו של הארי הקדוש, יום אחד הארי הלך מעיר לעיר, ובדרך הוא התאכסן באיזה בית. אותו מארח ידע מי זה הארי הקדוש, מקובל אלוקי.
אירח אותו מכל הלב, ממש השתדל להטיב לו מאוד מאוד. הארי הרגיש את ההכרת הטוב הזה, ואז מה הוא עשה? לפני שהוא עזב, אמר לאותו כפרי ואשתו, חסר לכם משהו? אמר לו רבי, כבר שנים אשתי מנסה להיכנס להיריון, וזה לא הולך. אמר לו הארי הקדוש דע לך, אצלכם בחצר היה סולם, ושם יש לכם שם לול של תרנגולים. התרנגולים האלו היו עולים על שני שלבים בסולם, ומשם מקפצים למדף ששם יש את המים, והיו שותים. יום אחד אשתך לקחה את הסולם משם, ואז התרנגולים הם צמאים, בכלל האפרוחים לא יכולים להגיע לשם בכלל, והם כל הזמן צועקים לבורא עולם שהם רוצים מים. זה עצר את הלידה של אשתך. הדבר הזה עצר לה את הלידה. תחזיר את הסולם לשם, ואז אמר שהאישה תפקד. וכך היה, החזירו את הסולם, ואז התרנגולים יכלו לעלות ולקפץ למדף ששם היה מים, והאישה הזאת תוך זמן קצר התעברה. תפילת התרנגולים, לא יאומן כי יסופר. מה זה כוחה של תפילה? זה כוח אדיר של יהודי שיכול לפרוץ שערים. ייתכן ידידי שפה הנקודה שאתה מחפש כל החיים. רק לפנות לבורא עולם שממנו באנו ואליו נשוב. מחיה אותנו בכל רגע ורגע. הפרנסה וההצלחה והחיים שלנו, כל מה שיש לנו זה רק הוא. רק ממנו, רק אליך אלוקיי. ומתי אדם מרגיש את זה? רק בעת הלחץ, בעת הדוחק. אין לנו על מי להישען אלא על אבינו שבשמיים, אבל הוא יכול לפנות בכל עת, בכל רגע, תמיד, בכל יום. להצליח את היום זה בתפילה. רבי יונתן אייבשיץ, יש לו ספר שנקרא יערות דבש. כותב רבי יונתן אייבשיץ, ביערות דבש, בדוק ומנוסה. בדוק ומנוסה. שאם אדם יקום בבוקר, יניח תפילים, יגיד קריאת שמע בכוונה, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, שהוא מכוון שהוא מקבל עול מלכות שמיים, ויגיד קריאת שמע כמו ש... ויתפלל באותו יום. יש אחד שזוכה להתפלל תפילת 18, כמו שיש בסידור, ואם לא, אז בפיו, יפנה לבורא עולם בתפילה, שיצליח לו את היום, ויבקש, יכול לבקש גם אז סובבים אותו, מישהו חס ושלום חולה, יכול לבקש רפואה שלמה עליו, כל דבר וכל עניין. אומר רבי יונתן אייבשיץ, בדוק ומנוסה, אם אותו יהודי יגיד קריאת שמע בזמן, יגיד קריאת שמע באותו הבוקר, ויתפלל תפילה כראוי, מובטח לו שיצליח לו היום. זה בדוק ומנוסה. ואם יראה שלא יצליח, יראה לאחר מכן שכן יצליח, יצליח לו היום. הדבר פלא. וזה בידינו. זה הכוח האדיר שתמון בידינו מעין בורא עולם, להצליח בכל מעשינו. לכן אומר לו, אמר לו, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. פלא פלאים, אל תוסף. והנה, רבי שמעון בן נתנאל אומר, במשנה באבות, אומר דבר מיוחד במינו. כשאדם רוצה וחפץ באיזושהי תפילה, אומר כך, הווי זהיר בקריאת שמע ובתפילה. וכשאתה מתפלל, אומר רבי שמעון בן נתנאל, אל תעש תפילתך קבע. מה זה קבע? מהפה והחוץ, והמחשבה לא נמצאת בדיבור, אלא שתקיים את מה שנאמר בפסוק, יהיו לרצון אמרי פי והגיון ליבי לפניך. יהיו לרצון אמרי פי, הכוונה מה שאמרתי בפי, והגיון ליבי מה שחשבתי בליבי לפניך בורא עולם, שזה יהיה שווה, הפה והמחשבה ביחד, וזה קשה. צופים יקרים, זה קשה. מי שיודע שזה קשה, אז אני מאמת לו את הדברים. הדבר קשה, וכבר חז"ל מודים בדבר, שתפילה בלא כוונה זה כמו גמור גוף ולא נשמה. עד כדי כך. עם כל זה, גם בלא כוונה, אדם שמתפלל זה רצוי בשמיים. רגע, אבל אני לא מכוון. לאט לאט תגיע לזה. העיקר שתתפלל. עצם זה שאתה מתפלל, בכלל בציבור, בעשרה זה עולה גם בלא כוונה. אבל ביחיד צריך כוונה לדבר. אבל גם בלא כוונה. עצם זה שאותו יהודי מתפלל, זה כבר זכות גדולה ונפלאה. אספר לכם, מה שאומר רבי שמעון בן נתנאל, הווי זהיר בקריאת שמע ובתפילה, וכשאתה מתפלל, אל תעש תפילתך קבע, אלא רחמים ותחנונים לפני המקום. מה זה רחמים ותחנונים לפני המקום? שרוצה בתחנונים, הוא מרחם מיד. אני אספר לכם מעשה שמבטא את הדברים, צופים יקרים, פלא פלאים. לפני כ-90 שנה, הסיפור הזה אומת על ידי משפחת זילברשטיין, וזה דבר מדהים. לפני כ-90 שנה בוולוז'ין, הייתה אישה אחת שקראו לה חיה מושה. היא זכתה להתחתן עם רבי אברהם, שלעתיד היה רבה של וולוז'ין. רצו להקים בית נאמן בישראל על טהרת הקודש.
כל זוג שנכנסים תחת ברית הנישואים, אתם יודעים איזו הצלחה יש להם כשמקבלים בליבם להשריש את ביתם על יסודות היהדות, איזו הצלחה? על טהרת המשפחה, על השבת הקדושה, על הכשרות בבית, זה גורם ביניהם הרבה אחווה, הרבה הצלחה, זו סגולה להצלחה בחיים של שלום בית. וודאי אחווה גדולה היא תהיה בבית הזה. והנה, רבי אברהם וחיה מושה נכנסו לברית הנישואין, ברוך השם. שנה ראשונה, שנייה, רוצים ודאי להביא ילדים צדיקים לעולם, אבל האישה עדיין לא מתעברת. 3 שנים, 4 שנים, עדיין לא. 5 שנים חלפו, 6 שנים, היא לא הולכת לבדיקות, הם מאמינים באמונה שלמה רק בתפילה בבורא עולם. לאחר 8 שנות נישואים, אמר רבי אברהם לחיה מושה, ייתכן שהתפילות בשמיים כבר התקבלו, אבל אנחנו צריכים לעשות מעשה, ללכת לרופא, אין ברירה. באותם ימים, המרכז הרפואי לאותו דבר היה בווילנה. הם שלחו טלגרמה, זה היה מה שבאותם ימים, טלגרמה לאותו פרופסור, בעניין של הפוריות בווילנה. מקבל הפרופסור, שולח להם תאריך להגיע, והנה באותו יום הם עולים לרכבת בהתרגשות גדולה. ייתכן, זה רק מה, רק מה שמחכה, רק מה שנשאר, ללכת לרופא. הם יושבים לו פרופסור, הוא שולח אותם לבדיקות. זה לא כמו היום בדיקות דם. אדם עושה בדיקת דם בצהריים, מקיש במחשב, יוצא לו כבר הבדיקות, כמה אלכוהולסטרול, כמה זה. כך זה היה כמה שבועות לאחר שעשו את הבדיקות, חזרו לפרופסור. הם יושבים מוש על אותו פרופסור גוי, יושבת חיה מושה ורבי אברהם בהתרגשות. אז מה אומר הדוקטור? אומר להם הרופא בצורה קרירה. תראו, לפי כל התוצאות, כל המדגמים, כל מה שערכתי, לא יהיו לכם ילדים. לא יהיו לכם ילדים. חיה מושה באותו רגע רצתה להתפרץ, אבל מהבושה, העיניים שלו הדימו. שואל רבי אברהם, מה הדוקטור אומר לו, תראה, כך וכך, ולא יהיו לכם ילדים. אין מה לעשות, לכו תנסו לאמץ, דברים כאלה, לא יהיו לכם. אין אפשרות, בבחינת הטבע. הם חוזרים ברכבת. האישה הזאת לא מדברת מילה עם בעלה, העיניים אדומות, סערת רגשות בתוכה. שהרופא הגוי יגיד להם שלא יהיו להם ילדים ויש להם את בורא עולם. היא מגיעה הביתה, היא רוצה רק לבכות, היא רוצה להתפרץ. היא מגיעה הביתה. לפני הכניסה לבית. היא פותחת את הדלת, היא רואה את אבא שלה. אבא שלה היה צדיק גדול מאוד, הוא יושב ולומד. אמרה, אני לא אבטל אותו, אני אבכה כאן, הוא לא יוכל ללמוד. מה עשתה? הלכה לאורווה, איפה שהסוסים. נכנסה שם, יש שם סוסים. והתחילה לבכות. מה זה בכי? שהגוי, הרופא הגוי יגיד לה שלא יהיו לה ילדים, היא בורחה לבורא עולם, בחיות כאלה, איזה בחיות, ריבונו של עולם, וככה בחיות, בחיות שעתיים תמימות, היא בוכה, אתם יודעים מה זה שעתיים לבכות? שעתיים היא בוכה, והנה אחרי ששעתיים היא בוכה, חיה מושה, היא מגיעה הביתה, איך שהיא פותחת את הדלת, אבא שלה בפתח, הוא רואה אותה ככה עם עיניים אדומות, למה בחית? לא, אבא, כואב לי, תגיד לי למה בכית? היא לא יכלה להסיר. אמרה לו, אבא, אתה יודע, אנחנו כבר 8 שנים מחכים לילדים. נו, והלכנו לפרופסור, נו, ומה הוא אמר? הוא אמר שלא יהיו ילדים. אז מה עשית בעורווה? מה זה מה עשיתי? בכיתי. כמה זמן בכית? מה זה משנה? אמרה לו, 2 שעות. אמר לה, את 2 שעות בכית לבורא עולם. אומר לה אבא שלה, אבא שלה בקושי היה מדבר, אני מבטיח לך, שיהיו לך ילדים. היא נדאמה. איך אבא שלה מבטיח דבר כזה? הוא לא מוציא מילה בטלה מהפה. והוא מבטיח לה שיהיו לה ילדים. אמר לה, אם את התפללת 2 שעות לבורא עולם, אני מבטיח לך שיהיו לך ילדים. צופים יקרים, לשנה הבאה היא מתעברת. היא מתעברת ולשנה הבאה היא מביאה בן. הבן הזה נולד. והבן הזה הוא אחד מגדולי הדור שלנו היום. שיבדל לחיים ארוכים, אחד מגדולי הדור שלנו, זה הבן הזה, פלא פלאים. ואז כשראה אותה האבא, ראה אותה וראה את התינוק האבא, אמר, אני רואה שעל פי הפנים שלו, הוא יהיה אחד מגדולי הדור, בזמן שהוא תינוק. ואבא שלה, של חיה מושה, זה בעל הלשם שבו ואחלם, אחד המקובלים הגדולים של הדורות הקודמים, שהחפץ חיים הלך עם התלמיד שלו פעם אחת לבקר את בעל הלשם שבו ואחלמה, אמר לתלמיד שלו, שאל אותו תלמיד,
הרב, החפץ חיים, למה אנחנו, למי אנחנו הולכים, למה אנחנו צריכים כל כך למה... אמר לו, תדע, אנחנו רואים אותו בעולם הזה, בעולם הבא כבר לא נראה אותו, איפה שהוא יהיה בעולמות העליונים, לא נראה אותו, בוא נפחות נזכה לספוג מאורו בעולם הזה, בעל השלשם שבו ואחלמה, זה האבא שלה. אמר לה, אבא שלה, אם את התפללת שעתיים לבורא עולם בלבד, ולמה לבורא עולם? 8 שנים, אומר לה אבא שלה, 8 שנים אתם מתפללים לבורא עולם, אבל עדיין נשאר תא אחד בלב. אם זה לא ילך בתפילות, למי נלך? לרופאים. עכשיו אין רופאים, אין אפשרויות טבעיות, רק בורא עולם. עכשיו זה רק שמיימי, זה רק ניסי. אם את התפללת רק לבורא עולם, אין רופאים, זה רק בורא עולם. אם התפללת עכשיו רק לבורא עולם שעתיים, אני מבטיח לך שיהיו לך ילדים. זהו, זה עבר את הגבול, זה כבר מעבר הטבע, זה שמיימי. אני מבטיח לך שיהיו לך ילדים. והיום הבן הזה, זה אחד מגדולי הדור. זה פלא פלאים, זה הכוח של התפילה. זה הכוח שלנו צופים מכירים. אשרה מי שזוכה לאמץ לעצמו. תפילה בכל יום, להתפלל לבורא עולם, לפנות אליו. בכל צער ומצוקה, קשה לך, אתה זקוק למשהו, תברכש. ולא רק תזקוק, תמיד תתפלל לבורא עולם. וזו ההצלחה של היהודי. היא רצון שנזכה לממש את הדבר. ולעובדו בכל לבבכם, זוהי העבודה שבלב, זוהי תפילה. שיהיה לכם בשורות טובות.